הגענו לעמוד סמך ב', הדיבור השני באשר לדבריהם. באשר לדבריהם שאומרים צריך לדאוג, צריך אני לדאוג לתכלית פרנסה, לכשיגדל. אומרים העולם צריך לדאוג למקצוע, שלא יהיה סתם למקצוע ככה טוענים, שזה צריך בגרות או בגרוש. ושזה לא צריך ללמוד כל היום בתורה, אלא בשביל זה צריך להתעסק הרבה עם כל מיני חוכמות שחול, כדי שלא בגרות, כדי שיוכל להתקבל עם כל העבודה, כדי שלא יתקע עם הפרנסה. מה יצפצף ומה יגעו האנשים הללו? האם תחן הם מראות, מזכיר ליבותיהם? האם לא יראו שכמו אתה בית הדי חוקה, כמו מקודם בית הטובה, שהפרנסה הייתה נוחה יותר? כולם שווים, הרבה מבעלי המלאכה, עובדים כל היום. הם רעבים מסכנים, עניים ללחם, ולהפך הרבה הם בעלי התורה עשירים. כבר אמרו אבותינו זכרם לברכה בקידושין בבית, אין עשירות מן האומנות, ולא עניות מן האומנות. תשאיר אחפוץ השם יעני, תשאיר איתי בעיניו יעשיר. עוד די לי בזה. אתה מלא גופי, נשמתי בתורה וקדושה. כשאגדל, צריך גם פרנסתי, אשתדל. השם אשר בדרכיו, ואיך הוא יעזר נפרנסני והוא יושיני. הנושא הזה של הפרנסה, הוא נושא עדין קצת. ונראה לי שנכון לדבר בו כמה מילים, אולי לתת בו כלים קטנים. הכל קצוב מתשרה התשרה. זה כבר קצוב מראש. לפי מידת מסירות נפשו של האדם, בתורה למען שמו באהבה, לשם מצוות תלמוד תורה, כדי לעשות נחת רוח על השכינה הקדושה, כדי לעשות נחת רוח ליוצרנו, לבורא יתברך, באותה מידה, ממש, בה, משפיעים לאדם. כלומר, אפשר שינסו אותו ברצף של ניסיונות, ואפילו ניסיונות קשים מהשמיים, ניסיונות שלא יוותרו לו, אבל לראות כמה הוא יהיה חזק בדרך של תורה. ברוך השם, שהיום ירד שפע לעולם. זה לא מה שהיה פעם. פעם שדיברו על פרנסה, הם דיברו על חתיכת לחם. הם לא דיברו על מה שיש היום. הם דיברו על חתיכת לחם. הם דיברו על פחות מהמינימום שבמינימום. הוא אמר שאנחנו לא מכירים ולא נצטרך להכיר לעולם. אבל בכללות, הדבר הזה מצריך הרבה מסירות נפש. אני למדתי בדבר הזה שכמה שאדם פחות טעות ממנו, הוא בא אחרי האדם. כמה שאדם יותר טעות ממנו, הוא רודף מהאדם, הוא בורח מהאדם. ויש הרבה דוגמאות לזה. היסוד של הכל צריך להיות, שאדם מקבל לבוא לתורה ורמח איברים, ובשעות שהוא קיבל אז בו לימוד תורה, תפך העולם, הוא לא זז על כלום. הוא לא יזוז על כלום, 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 כלום. הוא לא יבטל דקה אחת באותם שעות. גם הזמן המינימלי שהוא יכול להקציב, שעות שהוא צריך להקציב לפרנסה שלו, לעניינים שהוא הכרח, יהיה בתכלית הנאמנות והיושר, והמוח שלו כל שנייה מחובר עם התורה הקדושה. אדם כזה יעבור ניסיונות, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון, אבל יום אחד הוא מצא את עצמו עשיר מופלג. אבל הוא לא צריך לאושר הזה. עניין של האושר הזה זה רק עוד נדבך בהרחבת הדעת לעבודת השם. היה בתוניס, הגאון, קראו אותו רבי סמח צרפתי. הוא היה שקדן עצום בתורה. אני אומר לכם, הלוואי עלינו שקידה של הצדיק הזה. היה כמה שקדן מוסר נפשו על התורה. ממש, מקיים דברי התנה, עשה מלאכתך הרי, תורתך כבה מלאכתך הרי. ממש, מלאכה כדי להביא לכם מעט לפה. מוסר נפשו על התורה. בעיקר, הם מוסרים נפשם בלילה. למה? כי ביום יצא אדם לפעול לו, עבוד אותו עד הערב. אבל היה בלילה,
גם אם ביום נגזר לעבוד כמה שעות, אבל בלילה כל שנייה מנוצלת לתורה. תעניות גדולה בביתו של הרב, אבל ממש התמודד על האגורה. אבל לעולם לא עבר עליו לילה בלי להשתתח כמה וכמה שעות בלילה על התורה הקדושה. והנה קבע הנר. היה לרב מעט, אז אוכל לא היה הרבה. אבל לפחות נר היה דרך שיהיה לו שוכל ללמוד בלילה. היה חורף קר, ברוח אחת, קבע הנר איך ילמד. אמר 100 מטר מהבית נמצא מאפייה. ילך שם לאופה, יבקש ממנו, אצלו תמיד התנור דולה, גם בלילה דולק התנור. יבקש ממנו מה יש, אמר בעשה. דפק בדלת של המאפייה, יש שם עובד, שומר, משמרת לילה, מכין לחם של הבוקר. טוב, פותח, הוא בבקשה, נתקע בלי אש, ככה, ככה, מה בחבות, תביא. דקה הביא את הנר, הדליק לו את זה. טוב, חזר הביתה, הגיע לפני הבית, בארוח חיפתה לו את הנר. עוד פעם חזר לאופה, עוד פעם מדליק לו, עוד פעם הגיע הביתה, נכבה לו הנר. חזר לאופה. זעק על מוז, שמע, בוא תראי, יש כאן קורה, מעל 200 קילו. כל פעם שאתה נוקש, אתה מהיר אותי, אז מהיר אותי תנח, אבל אני צריך להזיז קורה של מעל 200-250 קילו. משקל של הקורה הזאת, בשביל לפתוח את הדלת. הוא אומר לו, בזכות שתדליק לי דנר, אני אברך אותך שיהיה את הקורה הזאת בזהב. מה? טוב, אם ככה, אז אני גם לוקח לך את הנר לבית. אז אין לך הובלה חינם. שמו היה גוי, אבל האמין. זה שמעתי מהרב עובדיה. הלך, זה ממש המחשה לקטע הזה, שזה אני מספר. הלך זה הגוי, עד הבית של הרב עם הנר, קפה עליו כלי, עד שניח את הנר במקום בטוח, חזר למאפייה. אולי יומיים שלוש מאותו מעשה. הגוי הזה גומר את המשמרת לילה שלו, 7:00 בבוקר, 7:00-8:00 בבוקר. הוא הולך הביתה עכשיו, ישון. בדרך הביתה הוא התקהלות גדולה של אנשים. סליחה, בדרך הביתה, עוצר אותו בן אדם. מה אתה עובד? אמרו לו, מאפייה. כמה אתה מקבל היום? אם אני עובד לילה, נגיד מקבל 500 שקל. יש לי עבודה רק לכמה ימים, אני מוכן לתת לך 5,000 שקל ליום. או, יפה. אבל אצלי זה 24 שעות. אני אדאג לך לאוכל, לשינה, אתה תגור אצלי כמה ימים. אמרו, אין בעיה. סגור. תן לי רבע שעה, לא יודע בעבודה, לא יודע בבית, הכל בסדר. כמה דוקאים תרגם לך את הבית, הודיע, הודיע בעבודה. אמרו לו, בגלל זה דבר מאוד אישי, אני מבקש, אתה עולה לעגלה, אני קושר לך את העיניים. אמרו לו, בסדר. לקח בת שחור, קשר לו על העיניים. הוא יושב בעגלה, העיניים שלו סתומות, לא יכול לפתוח את העיניים לראות. נוסעים, הכרכר נוסעת ימינה, שמאלה, ישר, עולים, יורדים, נוסעים, הלאה, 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 הלאה. הגיע איזה נקודה, הוא לא יודע איפה, בא לעגלה, עוצר, נותן לו יד, מעלה אותו מדרגות, מכניס, שומע דלת נפתחת, מוריד, נועל, יורד קומה ועוד קומה, מכניס אותו לחדר, פותח לו את הבד מעל העיניים. מגלה שם הרים, הרים, הרים של זהב, של כסף. הון העתק שלו, אין לו מספר. הוא ראית שכאן קומה שלמה, הכל ארונות, אתה צריך למיין. זה 100 דולר לפה, זה 500 יורו לפה, זה 300 זה לכאן, זה סטנינג לפה, זה ככה. זה 100 גרם של זהב לכאן, זה 200 קילו, 200 גרם, זה 300 גרם, זה 700 גרם, זה עם משקל, מתחיל למיין. הכל בזהב טהור, ערכים הון עתק. 3 ימים, 3 לילות, הבן אדם עובד.
מקבל אוכל, מקבל שינה, זהו. שלושה ימים, מעט לעט, 15,000 שקל, פש, איזה יופי. כמה חודשים עשה בשלושה ימים, פשוט. עוד פעם, קשור לו בד על העיניים, מוליך אותו, שם אותו באותו נקודה בשוק שמצא אותו. עברו חמישה, שישה חודשים אותו מעשה, יום אחד הולך הביתה. בדרך הביתה הוא רואה התקהלות גדולה. התקהלות ענקית. מה קרה? זה בן אדם אחד הרביעי מת, הבית שלו ישן, ישן. העירייה הוציאה מכרז על הבית שלו. יש שם כנראה גופה של החמור הזה, לא יודע מי שמה. הוציאו מכרז על הבית שלו, מי שיקח את הבית, יטפל בגופה, ישלם מה שישלם לרשות, לממשלה, קח את הבית. אתה מסתכל על הבית, אומר, לא שווה כלום, זה לא. שימה לו, גם תגיד 100 לירות, זה הפרסת עליו. טוב, אחד אמר 30, 40, משהו בלב אמר לו 200. 200! אה, מה קרה לך, אתה משוגע, כזה סכום גדול. יאללה. שלוש דקות, כולם, כל המתמודדים ירדו, לקח את המכרז. משהו בלב אמר לו חם, חם, קר, קר, אמר לו יש כאן משהו מאתגר בבית הזה. תחושה פנימית. קיצור, שילם מה שילם, קיבל המפתח, בוא נלך עם תחושת הלב שלי. אני יודע שהרב, רבי צמח צרפתי, הרב של היהודים, אמר לי, שיהיה לי עושר, יהיה לי זהב כמו הקוראי. הוא הלך עם זה. הלך לאח, נכנס הביתה, מחפש, התחיל למשש בקירות, פתאום הנה, זו התמונה שירדה, עובד התמונה, פתאום רואה דלת, הנה יופי, פותח את הדלת, מדרגות, הנה קומה ועוד קומה, חם חם רותח, רותח, שורף, פותח את הדלת, וואלה, פה הייתי שלושה ימים. הנה ארונות זהב, הנה כסף, הנה יהלומים. הוא אומר, מצוין, מפה אני כבר מכיר, הכל זה עבודה שאני עשיתי. טוב, כולם אומרים משוגע, מה לקח? כל בסדר, משוגע, משוגע. התמודד אחר כך מהם משוגע. עכשיו צריך פרויקט, איך להוציא מטוניס, כל הזהב הזה. הביא מאות עסקים, הוא קנה איזה 7-8 טון חיטה. הביא עסקים גדולים, ומילא אותם. נגיד, עסקים כמו, נגיד, 50 קילו, שם 20-25 קילו זהב, שם שק, מילא אותו בתוך שק של חיטה. הבנתם? כאילו, שק בתוך שק. מי שיגע בשק בחוץ, הוא החיטה, עם כל הכיוונים. אבל אחרי 5-6-7 סנטימטר חיטה, אתה פתאום גלה עוד שק, שם זה זהב. ככה ארז את כל מה שארז. עושה עבודה קשה איזה שבועיים שלוש, התחיל להביא סבלים, הוא אומר, הוא עכשיו יצא מהמאפייה, הוא מסתחרר עם החיטה. אמר, הוא יעבור דירה. עבר דירה משם לטורקיה. לקח איתו את כל העסקים של החיטה שלו, שכולנו יודעים שזה לא חיטה, זה... החיטה זה הסוואה. לקח כל העסקים, עלה לאונייה, עם המשפחה שלו, עבר לטורקיה. שם כבר הוא קנה שכונות, התחיל לגדול ויפרוץ האיש לרוב. צ'יק צ'ק הוא התקדם גם במלכות. שנים אחדות, התמנה הוא המלך של טורקיה. אז הטורקים שלטו על ארץ ישראל. הוא היה פחה. היה לו פחה, כן, נכון, קורא לזה פחה. המלך כאילו של טורקיה, שהוא גם מחזיק את כל החגם את ארץ ישראל שתחתיו. עבר אולי 30 שנה מאותו מעשה עם הרב. הרב כבר התבגר, הגיע לארץ ישראל, הייתה עניות קשה בארץ ישראל.
והרב בחר ונתנו עיניהם החכמים, עשו הגרלה, מי מגדולי הדור ילך לחוץ לארץ לקבץ כסף מאחינו שבגולה. אז הגיעו שמה, נתנו עיניהם ברבי צמח צרפתי. הוא שקדן גדול, כוח התורה של הרב הגן עלינו. הם סבלו באותה תקופה מאוד מהפכה, שהיה הרב מעלים שהיה ממונה, מטעם זה של טורקיה, היה ממונה בארץ ישראל, היה הרב מעללים. הם היו גם ככה עניים, היה גוזר עליהם גזירות קשות, היה מענה אותם, מצר עליהם. כל שבוע כנס שכיר עוד מיליון כזה, עוד 10 מיליון כאלו, היה מוציא להם את הדם שלהם. לא נשאר להם דם. נתנו עיניהם ברבי צמח צרפתי. טוב, רבי צמח צרפתי, קיבל דין שמיים באהבה, יצא לטורקיה. תשמעו טוב, הלך, הרב צמח הגיע ברחובות של טורקיה, הולך שם, הולך לבית כנסת, מה יכול לעשות? עובר בשביל ליד הארמון. כמלך מסתכל בארמון ומרפסת, כמעט את אלף המלך. שלח מהר השליחים שלו, הם רואים איזה כן הזה שובר למטה, תעלו אותו לכאן מיד. העלו אותו, הוא אמר, מלך רוצה לומר אותו, נזכר. הוא לא עשה שום דבר. מה בגמרא אמרות לו, על מי ירוץ אדם לקראת מלכי ישראל ולא מלכי ישראל, ומלכי העקום שיזכה, יבוא מלך המשיח, יבחין מהכבוד שהקדוש ברוך הוא לעשות לצדיקים, למלכים של עם ישראל, התורה הקדושה. איך שואלה למעלה? אף אחד לא יודע מה המלך תמיד. המלך ירד מכיסא המלכות שלו, שמעו, נשק את הנעליים של הרב. ירד עד הרצפה. הרב התבייש, הוא לא יודע איפה זה בא לו. זה לא מישהו פקיד, זה המלך בעצמו. אמרו שלום עליך רבי ומורי. הוא אמר, מי כבודו? אמר, אני עכשיו המלך. הוא אמר, כן, הוא רואה את המלך, אבל מי? איפה אתה מכיר אותי? אתה רבי צמח צרפתי. דוניס, מאוד נכון. אתה זוכר, לפני 30 שנה, היה רופא, עובד בלילה, וקבע לך נר על התורה שלך. הוא אומר, כן. הוא היה רופא 3 פעמים בלילה, אמרתי לך, תראה מה אתה עושה לי. אני צריך להזיז 250 קילו של קורה. אמרתי לך, הכל זה בי זהב. הוא אומר, כן. הוא אומר, אני הרופא הזה. הברכה שלך התקיימה פי 100, לא פי 100, פי 1,000. בוא נראה, מה הגעת? אז יש לספר לו את הצער שעוברים בארץ ישראל, העניות, הרדיפות. מה, מי זה רודף? מה, ממונה הפכה? מה פתאום? שום דבר. תוך 10 דקות הוציא לו מכתב פיתורים. הוא הוציא חיל מיוחד, לשחרר אותו, לפטר את הפכה הזה, כתב כתב מינוי לרב שהוא יהיה הפכה, הוא יהיה ממונה. לקח פנקס שיקים שלו של המלך, אז הבנקים היו של המלך בעצמו. בנקים שהיו אז כאן, פנקס שיקים שלו, חתם את כולו, בבנק שלו. הוא לרב לא מוגבל, גם תרצה 200 אפסים, תמשוך עכשיו, מתי שאתה רוצה. אתה לא פנקס שיקים חתום שלו, לא מוגבל בכלום. והוציא כתב מינוי, והוציא הודעה, תוך שבוע מגיע פכה חדש. בתי כנסית התמלאו מפה לפה, תפילות ועצרות שהפעם יהיה פכה רחמן. השמחים ששמוריד מעלם את העול הזה, פתאום תוך שבוע הגיע משלחת מלכותית מפוארת ומשגעת, אף אחד לא עלה לדעת. כל עם ישראל, כל חכמי עם ישראל, יצאו לו נמל, נמל המרכזי של יפו, להקביל פניו שהפכה חדש, פורס עלה נזוקת שלומך. פתאום לא פחד אולי תמיד יצא פחה חדש, עטרת ראשנו, מורנו ורבנו, הרב אבי צמח. ותאום כל העיר. פתאום הוא ברגע אחד השם זיכה אותו, הפך כל הקערה לפיה. מתכלית העוני לתכלית העושר. והיה לוקח מהחשבון של המלך, בלי גבול, מספרים הזויים. שיח לזון מפרנס כמורה בבשעתו את כל העניים של ארץ ישראל. ברווח. ברווח. במי שמע לה מזל מאוד. הוא אומר, תראה, דברי התנא, האדם שלומד תורה מעוני, סופו לקיים המעושר. יש בזה הרבה סיפורים, אבל הנקודה היא אחת, כמה עקשנות יש לאדם על התורה. עוד מעשה אחד שאני רוצה להגיד.
זה אבא סיפר לנו לפני 17 שנים. בשבת בבוקר הוא סיפר את זה. אני לא יודע איך זה הגיע לאבא המעשה על השולחן. אבל מהנשמע שהוא סיפר, כמו כלי ראשון דיבר איתו. אני לא יודע בדיוק, אבל ככה הוא סיפר לנו בפיקות שו. בבלגיה היו שתי סטודנטים, בחור ובחורה, שלימו תואר באוניברסיטה. צעירים. שם באוניברסיטה, כולם גויים, אלו שתי הסטודנטים היו יהודים. מבתים מסורתיים, בוודאי יהודים, אבל רחוקים לדעתה. אבל יהודים ודאי, לא... יהודים קצת שבת, יהודים כיפור, יהודים יסודות בדעת, אבל לא מעבר לזה. ההורים שלהם קצת יותר חזקים, שתי משפחות מבוססות, מכובדות, עשירות קצת, אבל לא, לא היה להם הרבה קשר ליהדות שלהם. תוך השלמת התואר, האוניברסיטה הצריכה אותם להשלים תואר בענייני דתות. כלומר, היה קורס אחד בענייני דתות, שהנהלת האוניברסיטה הביאה מכל דת מרצה, שירצה 10 הרצאות על אותה דת. ביניהם הביאו חסיד חב"ד, תושב המקום, דובר שפת אם, לשון צחה מאוד, להסביר על היהדות. והם נקשרו בו. השליח הזה של הרבי היה אדם מאוד חביב, חריף, מתוק מאוד ומלומד מאוד. והם ממש נקשרו בו. כבר אחרי ההרצאה הראשונה שלו, התפתח קשר אישי שכל אחד איתו החליפו טלפונים, התחיל הרב ללוות אותם, ללבות את האינסוציה אלוקי שבהם. סדר ישמע גדולה תוך כמה שבועות, הרב זכה להיות שליח נאמן שהשם יתברך, להביא את שתי היהודים האלו, גם את הבחור, גם את הבחורה, לתשובה שלמה. בתוך שהגיעו תשובה שלמה, אמר להם הרב, אני חושב שאין מושלם יותר מאשר שנחתן אתכם יחד. נעשה חתונה. אתה ואת, אנחנו מכירים את המשפחות ברוך השם, הקהילה כאן, בחוץ לארץ, הקהילות, כמה שזה, אבל מאוד חמות, כי הוא, כמו משפחה כולם, כדי לא, חייבים לשמוע על המשפחתיות, כי ככה מגנים עליהם, התבוללות וכל מיני דברים. מאחלה אחריו תפס את ההורים, כאבו חתונה, הייתה חתונה יפה, מבורכת, אתם עזו, כמו שאמרתי, נהיה ממש בני תורה, חרדים לדבר השם, ברוך השם, ההורים עשו כל ההוצאות בשמחה, באהבה, בעין טובה, אז הוא קיבל בית חדש, כלים חדשים, דירה יפה, אורך השם רכב, עבר 7 ברכות, חיסו כל ההוצאות, נשאר גם ברכה רווח. אמר, במהלך 7 ברכות, אמר החתן לכלה, לאשתו, תשמעי אשתי עכשיו, ברוך השם אנחנו נשואים, ברוך השם פרנסה יש לנו, יש לו תוכנית חיסכון יפה שנשאר מהחתונה, לך ולי בדיוק השלמנו תואר, לשתנו יש תואר, אז אולי אני את השנה הראשונה ישקיע בתורה להדביק פערים, אשר חסר נשב בכל ללמוד. מה עם פרנסה? יהיה לחץ, קודם כל יש לנו תוכנית חיסכון, נוכל ליהנות ממנה עכשיו. לפי התוכנית שלהם, יכלו ליהנות מהתוכנית חיסכון לשנה. יש להם פרנסה לשנה. ועוד, גם לך יש תעודה, תצאי לעבוד. נצטרך עוד, גם אני אצא לעבוד. טוב, בסדר. בשמחה רבה. אז הוא כבר נכנס לכולל. מלמחת 7 ברכות, יוצא ב-5 בבוקר מהבית, עד 8-9 בערב. רצף על התורה הקדושה במסירות עצומה. ממש ממקרא למשנה, לגמרא, להלכה, לחסידות. הפך להיות מעיין המתגבר. היה לומד כמה שעות, אחר כך מלמד גם. יוצא מבצעים. עשה חיל גדול מאוד. עברו 17 שנה. במהלך ה-17 שנים האלו, נולדו לזוג הזה 14 ילדים. 14 ילדים, ברוך השם חיים. ערב אחד הוא בא ב-9 בערב הביתה, כמו שהוא רגיל כל יום. יושב ארוחת ערב עם אשתו. אשתו אומרת לו, אתה יודע, צריך לחשוב. חתונה של הבן הגדול, כבר בן 16. עוד שנתיים חופה, בן 18 לחופה. אנחנו קיבלנו דירה, קיבלנו רכב, קיבלנו זה. צריך לחשוב איך נעזור לילדים. מה אתה רוצה לומר בזה? תראה, אם אתה זוכר, לפני 17 שנה, אני זוג צעיר, אמרת לי, נהנה מהתוכנית חיסכון שנה, תצאי לעבוד. אז אנחנו עד היום נהנים מהתוכנית חיסכון, וכבר נגמרה התוכנית, בסוף שלה כבר, משנה 17 שנה, ועוד שעכשיו נשאר לנו לעשות, נשאר לנו עכשיו העבודה, אז היא עובדת, אולי נכון שעכשיו אתה עוד חודשיים מסתיימת שנה,
תתחיל את השנה החדשה עם במקום עבודה טוב, להכפיל את ההכנסה, כדי שמהכסף הזה נוכל לסבור, לחתן את הילדים. מאוד טוב, בסדר. אמרת, נעשה כך. יש לנו חודשיים, נראה איך אנחנו מתקדמים. טוב, 5 דקות שיחה, והחליפו נושא. אחרי שבוע, מגיעים שליחים הביתה, שוטרים כאלו, חמושים, מציגים את עודה של שוטרים של אנשי חוק, ומציגים הזמנה לבית משפט המחוזי. למי לבעל הבית, נושא פרטים אלו ואלו, עם רשימה ארוכה של מסמכים. לא יוכר תוך 24 שעות מקבלת הכתב הזה, חייב להתייצב את המשפט המחוזי. כשאני חצה מאוד, מי יודע, זה גויים, איזה עלילה תפרה על בעלה, על מה ולמה באה כל המשימה הזאת. טוב, קוראת לבעלה בית המדרש, אמרה לו, מה הבעיה? לא עשינו רע. אם לא עשית רע, לא יודע לך כל רע. מה אנחנו קיבל עצמנו על תורה? אנחנו משיכים על תורה, וקדש ברוך הוא יפרוק רעול מעלינו. טוב, יש לה שמח, כמה עוד יותר שמח. כמו שהוא רגיל כל בוקר טובל, זה לימוד תורה לפני התפילה, תפילה, קצת חסידות. יצא לדרך לכיוון בית המשפט המחוזי, נסע שם עם האוטו שלו. אולי זה 6 שעות חקירות, בירור, אתה, פלוני, כן, אשתך הזה, ההורים שלך ככה, אמא שלך, אבא שלך, חמיך, חמותך, הבן הזה, הבת הזו, כן, כן, כן. מחילה רבותיי, אני מוכן גם יומיים להישאר, רק תגידו לי מה. לא, כל בסדר, אנחנו כבר גומרים. באמת 15 דקות גמרו חקירות, שאלות, אמרו לו זה העניין. קודם כל רצינו לוודא שזה אתה באמת ולא מישהו אחר. היה כאן אזרח מבלגיה, שמת הערירי. ומאוד התאמץ להביא ילדים ולא היה לו. אני חושב שהוא עומד, הוא תרם את כל מה שיש לו למדינה, אבל הוא ביקש מפקד האוכלוסין, משרד האוכלוסין, הגירה, הפנים, ישלוף את המשפחה הכי גדולה בבלגיה, שיש להם הכי הרבה ילדים, ומהעיזבון שלו להניח $1,000,000 עבור כל ילד. אז עושים עבודה שזה אתה ולא מישהו אחר. במקום הביאו לו צ'ק, $14,000,000 מזמן. רק ככה צ'ק הפקיד אותו. לא, נפרע הצ'ק. הגיע הביתה, הורה השיש עם איזה 300 נרות. אשתו מדליקה נרות לצדיקים, הייתה כנראה מרוקאית. ומתפללת וככה וככה. אמרה לי, אשתו זוכרת את השיחה לפני שבוע. אמרת, אולי נצא לעבוד, דג לילדים. הנה, השם אמר לנו, לא צריך לעבוד. איך תמשיך ללמוד תורה? שלח לך $1,000,000 על כל ילד. אמר רבה, הרב ירום עליו, השם, תשים לב. תורה צריכה מסירות נפש. אם אתה תלך לכל ותסתכל כל מתי יגיע $14,000,000, זה אף פעם לא יגיע. אם תגיע מתי יגיע פחה, לא יגיע פחה. צריך לקבל תורה אמיתי, ולהיות גיבור ולא להתקפל מכלום. וכאן זה הנקודה. שתי הסיפורים הביאו רק למשפט אחד. לעולם, אקסיומה. אדם יקבל עצמו על תורה, מיד השלב הראשון שיבוא אחרי, הרגשה של דוחק. הרגשה של דוחק. המסכנות הזאת היא לא אחוז, היא 1,000,000,000% יצר רע. שבוע בא אליי יהודי אחד חשוב, אחד מערי התורה, עם פנקס של המלצות, שהוא מחתן את הבן שלו, אני מכיר את האיש הזה. עזרתי לו בעבר כמה פעמים סייעתא דשמיא. אז הייתי מסתכל ואומר, הוא צריך עזרה לפני, יש לו עוד חתונה, קצת דחוק, עבר איזה משבר רפואי קטן. אני מסתכל על רבנים גדולים, מה כותבים? מסכן, ענה לאברך, ולרשן קול, לא רוצה עוד חתונה. אמרתי, מסכן, מסכן, מסכן מי שבוא על נידה, מי שאוכל חתולים, מי שכל אישה שזזה ברחוב, העיניים של הצדות אחריה, הוא מסכן, הוא אומלל. הוא חיה רעה. זה מסכן. מי שטבוע אותו הוא מלך. אני אומר לכם את האמת, רציתי לקרוא את ההמלצות האלה. ותהיה להם תפיסה. אברך מסכן? אברך שיושב על הגמרא הוא מסכן? הוא מאמין את העולם הוא מסכן? מסכן מי שחוטא להשם. מסכן מי שריקן. מסכן מי שלא טעם, טעם של החיים, טעם של תורה. הוא מסכן, הוא אומלל. הוא חיה רעה שיצא הרע משחק איתו בשלט. זה מסכן.
שזה יכול לפצח סוגיות, לבנות בניינים של העולם לשם שמיים? מה פתאום? לכן, זה טעות מיסודה התפיסה הזאת בכלל. התפיסה של המסכנות הזאת היא תפיסה במחילה העקומה. יש מקומות, יש תחרות מיותר עני, מיותר מסכן. לא, שלא ייכנס זה, כל מיני דעות עקומות כאלו, כאלו חיצוניות, לא נכון. בן תורה צריך לחיות בכבוד ובשמחה. המדד המרכזי הוא אחד. איפה? המוח נתון. אם המוח שלך כל שנייה על התורה, הרווחת במשחק. אם המוח שלך פנוי רגע ביממה מהתורה, הפסדת במשחק. העניין הוא לחיות תורה. לחיות לא רק, לא מבעיה שאתה בבית מדרש, גם שאתה בבית, גם שאתה שוכב על המיטה שלך בלילה, גם שאתה אוכל, בכל רגע אתה חי תורה. אדם בשירותים אסור להערב בדברי תורה. אבל כבר הסכימו רבותם הפוסקים, כך גם קטנו בחיל הבר של סימן ג', אם באו כל מיני הוראה, וגם אפילו עכשיו בסוגיות. אבל בשירותים, עכשיו בניינים נעים וכו', או ענייני חולין, או עניינים של מצוות יכול. למשל, לחשב כמה צדקות, תחשבן, תעשה חשבון, תדפיסי בנק, תשב עליהם בשירותים. תחשבן איך אתה עושה מעשרות, החומש שלך, איך ככה, מה גרעת, מה לא גרעת, כן, מה תעשה, זה מה יש לעשות. מתמטיקה תעשה שם. זה בסדר. או צורכי שבת, או כל מיני צרכים של מצוות, וכיוצא בזה. מי שעושה את זה מצליח. אבל מה הרעיון? הרעיון הוא שאין רגע עסק הדעת. אני יכול לתפוס אתכם עד 10 בבוקר עם סיפורים. זה לא המגמה. המגמה להבין את העניין. יש בלי עין הרבדור שלנו אלפי אלפים לומדים. אבל שימו לב, צריך לשים לב לתנאים הבאים. א', תורה לשמה, לשם תורה, לשם חיבור האדם, נשמת האדם עם השכינה הקדושה. להמשיך אור מהשכינה הקדושה על האדם. הלומד, הכוונה השנייה. לחבר את הנשמה שלנו להשם יתברך, להמשיך אור מהשם יתברך עלינו, להתחבר בקדושת מקור מוצא התורה הקדושה, ועל ידי לימוד התורה להיות כלי ומרכבה להשראת השכינה, שנזכה שבקרבנו ממש תחנה השכינה הקדושה, שלא יש שום עירוב אפילו, פנייה קלה שבקלות, מהקלות בתוכנו חס ושלום, אלא רק נטו קודש, קודש, קודש להשם יתברך. מי שעושה את זה, אין קץ למתן שכרו. לכן לעולם תבדקו את זה, איך שאדם מקבל על עצמו על תורה, השלב הראשון שיעבור זה הרגשה של דוחק. תבדקו את זה. תבדקו את זה. מיד יבוא כאילו צמצום, זה דמיון. הרגשה, וזה עוד שיעור בפני עצמו. אבל תרשמו לכם את הכותרת הזאת. הרגשה של עושר עוני, רווח או דוחק, זה לא בכסף בחשבון, זה במוח. אם המוח רחב, אני אומר לכם, גם תכלית העניות יהפוך לתכלית העשירות. אם המוח מצומצם, גם כל העושר שבעולם יהפוך להיות עני מסכן ומלא. ואני אומר לכם, זה עוד שיעור בפני עצמו. אבל במילה אחת, היה נערך רבי עקיבא. עוני ועושר, זה לא תלוי בכמות הכסף. זה לא תלוי מצב חשבון, זה תלוי בתפיסה לחיים. אם התפיסה, המוח של בעל תורה, הוא נקי והוא נכון, ישתבח שם יש לו הכל. יהיה לו הכל. גם שצריך פרנסה, זה לא אמור לתפוס מקום במוח. בכלל, בכלל, אני אומר לכם בכלל לא. ברגע שזה לא יצריך מקום, לא מתוך הרשלנות, שהאישה נועקת ללחם ואין לך, לא. לא, ממש לא, זה לא דרכם של אבותינו. מתוך קבלת עול אמיתית ואחריות. ואדם ממקם את זה בדיוק בגבול הנכון. מי שעושה ככה, עושה אלה לימות לעולם. הקדוש ברוך הוא משנה את הטבע בשבילו. ועליהם עומד העולם. ומצאנו גם בעלי אומנויות שעובדים כל היום, ואין להם מה לאכול. ואני יכול להסביר על אלפים כאלו, שאני מלווה ביום יום. אנשים שעובדים 18 שעות ביממה, ואין להם מה לעשות שבת. זאת אומרת, איך? עבדת כל יומיים מייצר מטבח. כל מטבח 40-50 אלף שקל, איפה הכסף נעלם? אתה לא יודע. אין להם מה לאכול, אני אומר לכם, אין מה לאכול. זה לא ש... אין מה לאכול. אתה צריך להביא להם 100-200-300 שקל לדברים מינימליים של שבת.
איך יכול להיות? יש בעלי תורה שהשתבח שהם יכולים לזון ולפרנס את כולם. למה? לתפיסה. והנקודה, קבלת על תורה. שאין רגע עסך הדעת ממנו יתברך. והגית בו, תמה מלא. זה כן מה שברוך ה' לעולם. אמן. יום ראשון יהיה המשך של זה, אבל קצת יותר בעומק. ברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שהוא ראשון ואחרון. בלדה ונדל עמדת הבינה והחסים שבח, לאבותינו הקדושים ותורים, ברך כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות, מכת דל מעבר חייתם וזכייתם, זכות תשובה שלמה, ברכה מרובה, סייעתי ישועה ומפלגה, הון ועושר, בביתם צדקתה אומרת לעד קרנם, תרום בכבוד, וכן ירצון ונאמר, אמן, רבי חנניה מלך השם, אמר זה הקדוש ברוך הוא, זה כל יצרף לך בעלת הארץ שנאמר.